קדימה קהלו, יוצאים למבצע שוקו פקקלו. מהיום הפקקים הסגולים של קרטוניות ובקבוקי שוקו קרלו הם כסף מגנוב. כל פקק שווה שקל אחד. איספו את הפקקים ותוכלו לשלם בהם בבתי הקולנוע של ג' ג' להיכנס לסופרלנד וללונה פארק בתל אביב ולקנות בבורגראנץ'. פיתרו את החידה השבועית ותוכלו לזכות גם בפרס הגדול. דמי כיס לכל השנה. מבצע שוקו פקקלו, כסף מגנוב.